נציב יום לרפואת תהל בת רויטל, שהאסמה והאלרגיה יעלמו ולא יחזרו, והשם ישמור עליה, תהיה בריאה תמיד, אמן. אמן. אני הייתי שם במצרים, פרק תזן ויוזן, מסקנותיו של הכופר. במשך שלושת השבועות אחרי המכה היה פרעה עסוק בקבלת דוחות בדבר יתרות המקנה ששרדו את הדבר. הפקידים שנשלחו לערי המחוזות השונים לעמוד הנזקים חזרו בפנים נפולות, לא היו בפיהם נחמות כלשהן. מעט מאוד בהמות שרדו את המגפה. העומדנים הצביעו על הישרדות מזערית שאינה עולה על 10%. תחושת דאגה שררה בארמון המלוכה, המשק המצרי עומד בפני קריסה. אין זה פשוט להפסיד 90% מכלל בעלי החיים. אך לדידם, המרגיז מכל, היו הדוחות בדבר הישארותם של בהמות ישראל בחיים. הדיווחים שזרמו פנימה העידו כי באורח פלא מכת הדבל לא פגעה כלל בבהמות ישראל. פרעו החמיץ את פניו, ניכר שהדבר מעלה את חמתו, איש מלבדו לא ידע, כי ניתנה למחשפים הבכירים פקודה חד משמעית, לגרום למכת דבר המונית במקנה בהמות ישראל. אך לשם, שוב תהיה הוכחה לדברי משה, רטן בכעס, שוב יוכח כי אלוהי יהודים אמת. איש לא הבין, כיצד מגפה המונית מדלגת בשיטתיות כה דייקנית על עדרים רבים כל כך, רק מפני שהבעלים יהודי? פרעו לא יכול היה לשאת זאת. כתובע נאחז בקנה קש, שלח עוד ועוד חוליות בלשים, לנבור ולרחרח אצל היהודים. אולי ימצא את סוד התעלומה הזו. אך לשווא, התזכירים היו לקוניים. אין ממצאים מיוחדים. אצל היהודים הכל מתנהל כרגיל. אם כן, הדבר מוכיח את צדקת משה. בפרעו לא יכול לסבול זאת. השפתיים נחשקות בזעף. המצח נחרש כמתים. האין מוצא מהסבך הזה? מבעת לפרוסדון נשמעו פתאום צעקות של חדווה. מצאנו! מצאנו! שני שוטרי חרש. בעלי פנים משולהבות הוכנסו פנימה וניכר שבשורות טובות בפיהם. הפנים של פרעו אורו. לרגע הזה הוא חיכה בחיליון עיניים. הגידו, מה בפיכם? כמה עדרים מתו ליהודים? ומה תכסיסי העורמה שנקטתם כדי לתת מגפה בצונם? תגידו לי גם, איך הצליחו לשתות בנו עד שסברנו שלא הראה להם כלום? כל זה הוא כבר שולף טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. הפקידים קדו ביראת כבוד, שוטטנו בין כל העדרים של היהודים, אמרו ברשת חשיבות. אמנם כולם נשארו חיים, רועים באח וכאילו לא הראה דבר, אבל כידוע אנחנו בלשים וטרינרים מיוחדים. לא שכחו לשבח את עצמה. כשעקבנו אחרי שבט דן, מצאנו מה שחיפשנו. מצאנו מה שחיפשנו. עיני פרעה מתכווצות, והם ממהרים לסיים את הסיפור. גילינו שעדר אחד לא שרד את הדבר. הבהמות נספו כולם עם הבהמות של המצרים. סיימו בשביעות רצון עצמית. כולם הביטו בהם בתימהון, לא מבינים מה העליצות. מה השמחה? מה? אם עדר אחד מת? אבל כל עדרי היהודים ניצלו. זה לא סיבה. מה הסיבה שעדר בודד? לפרעו זה לא הספיק. לזה הוא לא פילל. השאיר מבט לנוכחים
ואמר, לו רק בהמה אחת מתה ליהודים, כבר הופרכו דברי משה. ברור קצר מעלה את העובדה הפשוטה, כי העדר הפגוע השתייך למי? לבן של שלומית בדברי, היחיד שאומנם היה בן לאם יהודיה, אבל אביו היה מצרי, ולפני מתן תורה דינו כגוי. אז זה העדר היחידי של עוד מצרי. אך פרעו לא חיפש הסברים לצדקתו. כפי שהתנבא משה מראש, כך היה פרעו נשאר בעמדה עקשנית, אינו רוצה להאמין, מסרב להיכנע. מכת הדבר פגעה באופן אנוש בבהמות הרבות, ועדיין לא שכנעה אותו. נו, נראה שיש להלקות בגופו, אולי רק אז הוא יבין. אז עכשיו מתקרבים אליו ולגוף. לפתע הגיחו משה ואהרון. כרגלם נכנסו לארמון בלי נטילת רשות, מתעלמים מהשומרים והזקיפים הרבים. בפרעו מסב בהדרע על כיסאו מרומם, לפניו יושבים בהכנעה יועצים חרטומים רבים, לא מעיזים להניד עפעף, כמו דובר צהל, אך למראה הנכנסים בהדרת קודש, אחזה אותם ערצה עצומה. פרעו וגינוני המלכות כאילו נשכחו מהם. כולם נעמדו על רגליים ביראת כבוד תוך קידה עמוקה. כשקרבו השניים, כולם היו בתימהון. הידיים של משה ואהרון עמוסות היו בפיח שחור, מלוא חופניהם. איש לא שיער מה זה. בלא אומר דברים, נעמדו אנשי ההוד לפני כיסא המלכות, וגם פרעה מביט בהם כלא מבין. ללא אומר, שפך אהרון את תכולת שני חופניו לחופני משה, המלאים כבר בפיח משלו עד אפס מקום, ואל מרבית הפלא, קלטו חופניו של משה גם את הפיח שבחופני אהרון. ולא די בנס הזה, מיד לאחר מכן רוקן משה את הפיח שבידו האחת אל תוך השנייה עמוסה לעיפה. ובאורח פלא החזיק החופן זו את תכולתם המלאה של ארבעת החופניים. משה הרים את ידו וזרק את האפר בכוח. באופן ניסי, נדחף האבק למרחוק ועלה עד לרקיע, מתפזר על כל פני שמי מצרים, ונוחת למטה ישירות על האדם ועל הבהמות. לא היה מנוס ממנו, הוא הגיע לכל פינה. הרוח החדירה אותו לתוך הבתים. כל בעל חי שפגע בו הפיח, פרחו בו הבעבועות חמות צורבות, מזליגות שחין מאוס. הבריות לא הבינו מאיכן הגיע להם. אך אחת ידעו, כי העניין הזה של השחין כואב עד מוות. גרודים, גרודים, גרודים. שוב התמלאה מצרים בהיללות בין קוט אדם ובהמה, מתייסרים בייסורי תופת מן הפוגה. השחין החליש את הכוחות. חיוני היה לתת מנוחה לגוף האומלל. אך למרבה הצרה אי אפשר לשכב במיטה, אפילו לא לשבת על כיסא. הפצעים הרבים לפיפות כל הגוף במעטפת ייסורים דואבת, שלא הותירה אפשרות אפילו להתרחץ או לגעת בגוף, כל שכן שלא להתגרד. אבא שלי המנוח לקה בשחין בתימן. הוא אומר שנה עד שבא איזה ערבי ואמר איזה תרופה. הוא היה צריך לשכב רגל על כיסא והגוף ככה, וחלק של הגוף באוויר כל הזמן. אי אפשר, זה כמו דבק. ומגרד, וזה עם מוגלות, ומשהו. מתים מזה, בתימן היו מתים הרבה. היה שחין. לא היה פעם תרופות כל כך. הוא בצע איזה, לא יודע מה הוא אמר לו. ומאז הוא התרפא. בועות השחין תפחו להפליא. עד שהגוף איבד את צורתו.
משם חדר השחין לתוך האיברים הפנימיים, גורם לזיהום מעיים חמור חסר תקווה. גם הגורל של פרעו יושב על כיסו הרם לא שפר עליו, והוא הרגיש לפתע נקודות שונות בגוף צורבות אותו כעין מכוות אש. מהר מאוד התרבו נקודות לעתות אלה עד שכל גופו הפך למעין בעירה שורפת ללא אש. היה זה עונש ברור על השעבוד החמור ביהודים תחת השמש הלוהטת ששרפה את עור בשרם. המצרים לא הרשו ליהודים לעבוד בצל. אילצו אותם בצעת העבודות תחת קרני השמש הלוהטת, להרבות את ייסוריהם ולהעלות את חום גופם, וציוו עליהם לרוץ בשרב הכבד ולבצע עבודות במרץ רב. עבדול קרים הרגיש נבוך מאוד. גם גופו התמלא בשחין כבד, בשרו הפך לגוש של פצע כואב זב מוגלה. הגירוי היה חזק ביותר, הפצעים דקרו מבפנים כמו מחט. הרגשה הייתה כאילו תקועה שם בפנים הפצע חתיכת חרס מכאיבה. לא ניתן להרגיע, אפילו לגרד לא ניתן. המוגלה זולגת ולא נותנת אפשרות לגעת במקום. כל העור בוער כאילו נשרף באש. בתחילה חשב לטפל בפצעים, כי הוא יודע לרקוח עצי מרפא ויוכל לרפא את השחין. אך עד מהרה למד, הפעם אין מזור למכתו. הוא רק מרח את המשחה בגוף, מיד התווספו לגופו פריחות שחין צורבות. הוא צורח מעוצמת הכאבים. בצר לו החל לרוץ לבית ידידו, הרופא המומחה, בתקווה לקבל עצה רפואית מקצועית. כשהגיע גדל תימהונו. הרופא הנכבד עומד על שתי רגליו, מקפץ מעין ריקוד משונה, מנסה ללא הצלחה להתחמק מהכאבים הלופתים את כל גופו. בין קפיצה לקפיצה הוא מיילל, מעולם לא ראיתי כדבר הנורא הזה. הבחנתי בגוף 24 סוגי שחין. אסור להשתמש בתרופות, כי כל תרופה מיועדת לסוג שחין מסוים, וגורמת להרעלת סוגי שחין אחרים. אין מה לעשות, אמר הרופא. התחנן עבדול קרים, אני אשלם לך במיטב כספי. אתה מבין, מטובי רופאי המצרים, תן לי תרופה, אני אשלם לך ביד נדיבה. הרופא מביט בו נבוך, מאוכזב מהרווח העצום שנשמט מלפניו, כי אין לו תרופה. אבל יותר היה מוטרד שמפקפקים כבר ביכולתו ובכושרו המקצועי. בלחישת יודע סוד, אמר, אומרים שאפילו המלך נפל למשכם מהזיהום הקשה שאחז בו, הוא מרותק למיטה, קודח מחום, אפילו מומחי הרפואה המלכותיים אין בידם לא שיעור. עבדול קרים חזר הביתה. הכאבים והבושה קשים מנסו. הבריות מסתכלים על החרטום באופן מוזר. מתעלמים ממצבה מהם ותוהים איך המחשף הגדול. מוגלה משתפכת על כל גופו והוא לא יכול להציל את עצמו. כשנכנס הביתה נפנה להביט במראה ונחרד מדמות המפלצתית שנשקפה שם. הפנים שלו היו כמו עיסה דביקה של דם ומורסה מעורבבים. הסיק מסקנה של הארמון הוא כבר לא ילך. הוא בינתיים לא יצא מהבית. ולו רק בגלל הבושה. וגם כפות רגליו התמלאו בפצעים מוגלתיים שהוא לא יכול אפילו לדרוך עליהם. אי אפשר לשאת זאת. אסתגר בביתי עד שזה יעבור. התיישב על כיסא מול חלון ביתו. ומרחוק הוא רואה יהודים מחממים דודי מים בשביל להתרחץ.
או, אם הייתי יכול לרחוץ את עצמי בקצת מים, להתנקות מהזוהמה הנוראה, המוגלה לא פוסקת, להיפטר מהצחנה הנוראה. אך לא, הוא לא יכול להזיל על עצמו אפילו טיפת מים אחת. הפצעים כל כך קשים למגע מים, שזה גורם איסורי תופת. איי, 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 פעם היה מצב הפוך. הרהר לעצמו. אז היו היהודים ממלאים לי מים, מחממים אותם, בדיוק כפי שהתחשק לי. ואילו להם, לא הייתי מרשה שיזלפו על עצמם אפילו טיפת מים. פשוט, לא נתתי להם זמן אפילו להתגרד. והייתי מחרף ומגדף אותם, ומכנה אותם טמאים ומצורעים. וכעת, צרעת הבעבועות הזאת נדבקה בו אישית. אוי לי ואבוי לי. אבל לא נורא, זה יעבור. כך חשב. אך האמת הובררה כמרה מאוד, שכן גם כששרה מכת השחין משאר מצרים, נדבקה בחרטומים בעקשנות רבה, מסרבת להיפרד מהם. עבדול קרים והחרטומים כמעט ולא יצאו מפתח ביתה, מתביישים ממכת השחין שהפכה לצרעת רעה שדבקה בהם, ולא שרה מהם עד יום מותם. בפרק י"ח, מחר, מנגינת הבוקר הערבה העירה את פרעו משנתו. כל החליל הדק המשתלב בקולו המרטיט של הכינור, מתרונן בצלילי צלצל ענוג מיוחד, תוצרת אומנותית מצרית מובהקת, על רקע צלילי נבל עדין, התמזגו יחד ליצירת מופת מרנינה. על מה ולמה זה? נשמע מחר. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנן.